בפרק י"ב הרחיב רב חיים וולוז'ין להסביר את כוח המעשה שהאדם עושה. עד כמה כל פעולה שהאדם עושה בעולם הזה משפיע בעולמות עליונים. אחר כך פרק י"ג דיבר על כוח הדיבור שיש לאדם, בפרק י"ד על כוח המחשבה, שגם המחשבה של האדם מאוד משפיעה, דיבר על שורש נשמתו של האדם, שהמעשה מושפע מהדברים האלה. כעת, לקראת סוף הפרק בפרק י"ד, אומר כך, ואלו השלושה בחינות, מעשה, דיבור, מחשבה, הן כלל הבחינות פנימיות של האדם, שהם השלושה בחינות נפש, רוח, נשמה. אומר, תבדוק, כל המערכות הפנימיות של האדם, ממה הן מורכבות? משלושת הדברים האלה. מעשה, דיבור, מחשבה. כל הפעילות שהאדם עושה, גם בפנימיות שלו, גם בחיצוניות שלו, הכל נכלל בשלושת הבחינות האלה של מעשים חיצוניים שהוא עושה בגוף, הדיבור שיוצא מהפה ומחשבת האדם. שלושת אלה, הוא אומר, הם שלושת הבחינות של נפש, רוח, נשמה. מה ביאור הדבר? הוא מסביר. כי המעשה הוא מבחינת הנפש. כמו שכתוב, והנפש אשר תעשה, הנפשות העושות, והרבה כיוצא. כי האדם הוא הנפש, שהנפש שורה ומתלבשת בדם האדם, ולכן עיקר משכנה בכבד, שהוא כולו דם, ומרוצת הדם בכל פרטי חלקי האיברים כלי המעשה, הוא הנותן להם חיות התנועה וההתעוררות שיוכלו לפעול ולעשות את אשר בכוחם. ואם יומנע מרוצת הדם מעבר אחד, אותו העבר מתייבש ואין בו שום תנועה לעשות שום דבר, והוא עבר מת. אומר שהמעשים שהאדם עושה, שזה יותר פעולות חיצוניות, שזה החלק הכי נמוך מבין מעשה, דיבור, מחשבה, המעשה הוא יותר פיזי. הדיבור הוא יותר רוחני, אבל המחשבה עוד יותר רוחנית, כי הדיבור עוד מוציא אוויר מהפה. המחשבה היא רוחנית לחלוטין. כנגד זה הוא אומר, זה נפש, רוח, נשמה. הנפש מביא כמה וכמה פסוקים, שכשהתורה מדברת על מעשים, היא משתמשת במילה נפש. הנפשות העושות. כי בעצם מיהו שמפעיל את המעשים של האדם, זה החלק של הנפש. במקומות אחרים מסבירים חכמי הקבלה שהנפש היא אחראית גם על התאוות של האדם, על היצרים, על הצרכים של הגוף, כי זה החלק הכי נמוך שיש ברוחניות שבו, שזוהי הנפש. מקום משכנה הוא בכבד. כתוב כי הדם הוא הנפש. איפה הריכוז והייצור של הדם בגוף האדם? זה נמצא בכבד. הכבד כולו דם. למה את כל הבשר, כשאדם שוחט בעל חיים, מותר לו לאכול את כל הבשר לאחר שמולח אותו או צולה אותו? מה שאין כן כבד, לא מועיל לו מליחה. חייב רק צליה. למה? שהכבד כולו דם. לא יעזור לו מליחה. צריך רק לצלות אותו כדי לשאוב את כל הדם הממשי שבו, והשאר התורה התירה. את הכבד עצמו התורה התירה באכילה. אבל הכבד הוא המרכז של הדם, והדם הוא הנפש. וכשבודקים באמת את כל כלי הגוף, יש למשל שערות שנמצאות רק בחלק מהגוף. הציפורניים רק בחלק מהגוף. יש חומרים נוזליים כמו הדמעות שהם רק בעיניים. הרוק שנמצא רק בפה. אבל מהו הדבר שמגיע לכל פינה בגוף? כל האיברים של הגוף מכילים את אותו עניין, זה הדם. הדם שהוא זורם בכל המקומות, זה בבחינת הנפש, הוא מפעיל את כל המערכות של הגוף. מה יקרה אם יעצרו את הדם ולא ייתנו לו לזרום לאחד האיברים? האיבר הזה ימות, יתייבש, כי האדם הוא הנפש. אדם שמאבד דם, מת בסופו של דבר. כי הדם הוא הנפש, הנפש זה החלק הרוחני, והדם זה הכלי שהנפש מתלבשת. והריכוז שלה, מקום משכנה, העיקר של הנפש הוא בכבד. שזה עניין המעשה, כלי המעשה. והדיבור הוא מבחינת הרוח. כמו שכתוב, רוח השם דיבר בי, וברוח שפתיו ימית רשע. תמיד כשמדברים על דיבור, משתמשים מהמקראות במילה רוח. וכמו שתרגם אונקלוס על פסוק, ויהי האדם לנפש חיה, לרוח ממללה, לרוח מדברת. וכן נראה לעין, שבכל דיבור שהאדם מוציא מפיו, יוצא רוח והבל מהפה. אומר, תראה שכשהאדם מדבר, ההשלכה מבחינת המציאות, זה לא כמו הדם שזורם בכל האיברים, אלא הדיבור הוא יותר עניין רוחני, וכשאדם מדבר יוצאים העדים, הגלי קול, הרוח שיוצאת מהפה. ומשכן הרוח עיקרו הוא בלב,
כי רוח והבל הדיבור, עיקרו וראשיתו, הוא עולה מהלב. כך מסביר על פי תורת הסוד, שהרוח, מהצד הרוחני, כן, כלומר בנשמת האדם, שהיא מורכבת מנפש, רוח נשמה, החלק הזה של הרוח, המרכז שלו הוא בלב. ומשם הוא מפעיל את כוח הדיבור שנמצא באדם. לא שהלב החומרי מפעיל את הדיבור שבאדם, אלא הרוח הרוחנית ששוכנת בלב, היא זו שמפעילה את כוח הדיבור שבאדם. במקומות אחרים מסבירים המקובלים שהרוח היא אחראית על הרגשות של האדם. הנפש, התאוות, והרוח, הרגשות. ובאמת רואים שגם הדיבור של האדם מאוד מושפע מהרגש שלו באותה שעה. בזמן שהאדם מתגאה, אז הדיבור שלו בצורה אחרת, מדבר בצורה שחצנית. בזמן שהאדם מתרגש, כי משהו מאוד מרגש אותו, אז הדיבור שלו רואים גם כן בדיבור את ההתרגשות, דבר שמשפיע על הרבה דברים, אבל הדיבור זה אחד הדברים הרציניים. ומחשבה, נמשיך הלאה, היא בחינת הנשמה, שהיא המלמדת לאדם דעה ובינה בתורה הקדושה. לכן עיקר משכנה הוא במוח, כלי המחשבה, והיא הבחינה העליונה שבהם. המחשבה זה בחינת הנשמה, שגם היא מבחינת החלקים של הנשמה, היא חלק מהנשמה, על פי שזה כמו שיש מדינות שעיר הבירה נקראת על שם המדינה. אז ככה גם כאן, הנשמה בכללותה נקראת נשמה, אבל היא מורכבת מנפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. שהנשמה היא המרכזית מבחינת החלק שמשפיע על האדם. שהיא המלמדת לאדם דעה ובינה בתורה הקדושה, לכן עיקר משכנה הוא במוח, כלי המחשבה. בכלל, כל מחשבות האדם, אם הוא מפעיל את זה לטובה, אז הוא משתמש לדעה ובינה בתורה. והיא הבחינה העליונה שבהם, מבין שלושת אלה של הנרן, נפש, רוח, נשמה, הנשמה היא הגבוהה. וכן אמרו בבראשית רבה פרשה י' ד', חמישה שמות נקראו לה. חמישה שמות, מי זה נקראו לה? לנשמה. וכו', נפש זה הדם וכו', רוח וכו', נשמה זו האופייה דבירייתה. אופייה זה מלשון האופי של האדם. רצה לומר דעתו ומחשבתו, כמו שפרשו הערוך ורשי זיכרונם לברכה. מה שאומר פה חמישה שמות נקראו לה, המקובלים מסבירים שהכוונה לחמישה חלקים, שלכל חלק יש שם אחר, אבל ממילא כולם זה הנשמה עצמה, אז זה נכון גם להגיד שחמישה שמות נקראו לה. מהרחו בספר שערי קדושה מרחיב בעניין הזה של החלקים של הנפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. אבל העיקרים שבהם שמשפיעים זה הנפש, רוח, נשמה. חיה ויחידה הם יותר עליונים, יותר חיצוניים. גם הנשמה היא עיקרה מחוץ לגוף. אצל בודדים היא גם נכנסת לתוך הגוף, כמו שהוא מסביר בפרק הבא, בפרק תתוו, מסביר מה פירוש המילה נשמה ומה המשמעות של הדברים. אבל כאן חשוב לציין יסוד גדול שלימדו אותנו חכמי הסוד. בגמרא כתוב שכאשר בלעם ביקש לקלל את ישראל, הוא אמר על עצמו שהוא יודע דעת עליון. מה זה יודע דעת עליון? העיד על עצמו שהוא יודע לכוון את השעה שהקדוש ברוך הוא זועם, ואל זועם בכל יום, יש רגע מסוים, וכמה זעמו? רגע. שהקדוש ברוך הוא באותה שעה, מידת הדין מתוחה מאוד מצד החטאים שיש בעולם, כשעולה ההשפעה לא טובה מהעולם הזה, אז יש כמין מידת הדין זעם, ובאותה שעה חס ושלום כללה יכולה להתקיים. ובלעם אומר על עצמו, אני יודע דעת עליון, אני יודע לכוון מתי השעה הזו. הגמרא גם נותנת סימנים איך אפשר לדעת, לפי תרנגול אפשר לזהות את הזמן הזה של זעמו של הקדוש ברוך הוא. אבל הגמרא שם שואלת, רגע אחד, מה הוא כבר יכול לקלל את עם ישראל ברגע אחד? אומרים חז"ל שיכול לומר את המילה קלם. מה זה קלם? חס ושלום, תחלה אותה. שזה מילה אחת, קלם. אומרים חכמי הסוד, מי ששם לב, המוח לב כבד, שזה הנשמה, הרוח והנפש, הראשי תיבות שלהם, מוח לב כבד, מלך. ההיפוך של כלם. כי אדם שאצלו המוח מנהיג את הכל. מי זה המוח? זה הנשמה. הנשמה עצמה מאוד רוחנית, מאוד גבוהה. והיא שואפת לעשות טוב ונכון ולהתגבר על התאוות ולהתגבר על הרגשות ועל כל הדברים האחרים שיש לאדם. אז כשהאדם מנהיג אצלו, נותן לעצמו שאצל מי ההגה נמצא בכל הפעולות שהוא עושה, בנשמה. הוא בודק על פי האמת, על פי התורה, כמו שאמר כאן, שהיא המלמדת לאדם דעה ובינה בתורה הקדושה.
היא הכלי, ואדם ממלא אותה בתורה, ביחד עכשיו הוא יודע איך לפעול. כשאדם נותן את ההנהגה לנשמה, זה בבחינת מלך. שהמוח הוא המוביל, הנשמה, אחר כך זה הרגש, שזה הרוח, שנמצא בלב, ורק בסוף הכבד, שזה התאווה של הנפש. אבל אדם שחס ושלום הולך בדרך הפוכה, אצלו התאוות מנהיגות אותו. יש כאלה אנשים בעולם, שהתאווה היא זו שמנהיגה אותו, לא אכפת לו לא מה נכון ומה לא נכון, הוא ככה, מה שתאווה זה מה שהוא עושה. ואחר כך בא אצלו הרגש, ובסוף הוא משאיר את השכל, את המחשבה, את הנשמה, אותה הוא מזניח. לאיפה הוא מגיע בסופו של דבר? מגיע חס ושלום למצב של כלם, זה ראשי תיבות, כבד, לב, מוח. שזה מביא על עצמו את הכליה ואת האבדון ואת כל הצרות שיש בעולם. אבל אדם שהוא חכם, מנהיג את עצמו מראש, על פי התורה, כאשר השכל הוא זה שמוביל. אף על פי שמדי פעם כל אדם הוא בן אדם, ויש לו יצר הרע ויש לו תאוות, אבל הוא קודם כל אומר לעצמו מה רצון השם, מה נכון לעשות. אדם שמשתית את חייו על הכלל הזה, שכל פעולה שיש לו בחיים, כל ספק שיש לו, שואל את עצמו מה רצון השם. ואז הוא מתנהל על פי רצון השם, לא קל להגיע לזה, אבל זה בהישג יד, אפשר להגיע לדרגה כזו, שהקו שמנחה אותו בחיים זה מה רצון השם. כמה מגדולי ישראל, בלי שידעו אחד על השני, העידו על עצמם. כך הרב שך, זכר צדיק לברכה, יבדל לחיים טובים, הרב עובדיה יוסף, שהעידו על עצמם שכאשר שואלים אותם בהנהגת הציבור, או כשיש להם בכלל בחיים הפרטיים שלהם, הם דיברו על הנהגת הציבור, אבל קל וחומר לעצמם, באיזה עניין מסוים, אז הוא אומר, אני רואה את עצמי כאילו אני עומד לפני כיסא הכבוד. ושואלים אותי, מה הקדוש ברוך הוא היה אומר על דבר כזה? זה בעצם כל המושג של דעת תורה. מה זה דעת תורה? כששואלים אדם שיש לו גם ידיעה בתורה, אז הוא מכיר את הלך החשיבה של התורה, שזה רצון השם, והוא עצמו גם חינך את עצמו להיות בלי נגיעות. בודק באמת, מר, אין אני, יש רצון השם. אז זה בעצם ההנהגה של דעת תורה, ששואלים את אותו חכם, מה התורה אומרת בעניין הזה? אם כתוב בהלכה מה לעשות, אז ברור, כתוב בשולחן ערוך, פותחים, כותבים, רואים מה כתוב. אבל יש דברים שלא כתוב בשולחן ערוך. וזה המושג של דעת תורה, שאדם מתבטא לדעת תורה. ששואל תמיד חכם שהוא משולל נגיעות, שמכירים אותו, שהוא הוכיח את עצמו, שהוא באמת מחפש את האמת. ויש לו גם ידע גדול בתורה, שכבר הלך החשיבה שלו מונחה על פי התורה. הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, אמר על הרב שך, תשאלו אותו, כי המושכל ראשון שלו זה דעת תורה. מה פרוש המושכל הראשון? הדבר הראשון שעולה לו בראש, על כל שאלה, זה דעת תורה. כי המוח שלו כבר בנוי על פי התורה. אז כל הלך החשיבה, זה המושג של דעת תורה, תהורה, כשהאדם שואל. אז גם אדם שעדיין לא בדרגה כזו גבוהה, אבל כשמתחיל להרגיל את עצמו שאין אני, יש רצון השם, והוא מתרגל להתבטא לדעת תורה. וכשהוא לומד שזו ההלכה וזה רצון השם, אז הוא מיד מיישם את הדברים. למשל, יש לו ויכוח עם מישהו. ויש לו שתי אפשרויות. האם לנהוג כך או לנהוג כך? האם להגיב בכעס או להגיב בנחת? אולי יש דרך של אמצע? מה צריך לעשות? ואז הוא בודק עם עצמו מה רצון השם שאני אפעל בשעה הזו. ואם רצון השם שאני לא אכעס, אז אני לא אכעס. רצון השם שאחייך, אני אחייך. רצון השם שהראה לו כעת פנים זועפות, אז הוא מראה פנים זועפות, הכל על פי רצון השם. רק כמו שהזכרנו, צריך להיות באמת משולל נגיעות, כי בלי זה יכול, כמו שיש כאלה, שעל כל דבר בטוחים שזה רצון השם. למה הוא כבר נקרא רשע והוציאו אותו מכלל ישראל, ויש מצווה לשנוא אותו, דברים שמנוגדים לחלוטין לרצון השם, אבל מתוך הנגיעות האישיות שלהם הולכים ועושים מחוללים מהומות. המשגיח בישיבה, הרב משה חיים שלנגר, אמר לנו פעם, שאדם שעל פי דעת תורה יוצא להפגנה, תמיד צריך לדעת, כשהוא מגיע להפגנה, לדעת גם שם שיש רצון השם איך לנהוג. כי אם הוא הולך להפגנה, ועכשיו הוא מרגיש שהוא רוצה להשתולל ולשרוף ולהרוס ולהשחית חפצים שונים, הוא אמר, תבדוק את עצמך, האם באמת אתה עכשיו הולך לשרוף את הפח השפעה הזה, מתוך שאתה רוצה לקדש שם שמיים, או שמה האדם הזה מושחת במידות שלו. רק ככה הוא חוסם את עצמו. אם הילך סתם ישחית דברים, יערוס רמזורים, ישבור ספסלים, ידליק פחים. הוא עצמו יש לו שחיתות עמידות, אבל לא נעים לו לעשות את זה. ברגע שניתן לו פתח של היתר, כביכול, אז הוא הולך ועושה את כל המאומה הזאת, כי עכשיו הוא בא בשם השם. והוא לא שם לב שזה בכלל לא רצון השם, אלא זה יותר מידות מושחתות, שאותו אדם מצא את הרגע ואת השעה שהוא רוצה להוציא את אלה מהכוח אל הפועל. על התורה כתוב, דרכיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום. גם אם לפעמים צריך קצת איזו תקיפות על פי דעת תורה של גדולי ישראל, גם בזה צריך לדעת איפה הגבולות
ואם יש ספק, אז שואלים את גדולי ישראל איך צריך לנהוג ולהתנהל באותה שעה. נעבור כעת לפרק ט"ו בנפש החיים. כאן הוא שואל שאלה גדולה ונפלאה ומסביר לנו את המושג של המילה נשמה. וכי יפלא, הלא נשמה פירושו הוא נשימה, והרי נראה לעין שנשימת האדם הוא ההבל העולה מהלב ממטה למעלה, וגם כי הרי הוא בחינת אור חוזר ואינו בחינה עליונה. שואל רב חיים וולוז'ין, המילה נשמה, מה פירוש המילה הזאת בעברית? נשמה זה מלשון נשימה, אבל מה הקשר בין נשימה לבין נשמה? הנשימה לאיפה שייכת? למוח? המוח לא נושם. מי שנושם זה החלק היותר תחתון, האזור של הלב, איפה שהריאות נמצאות, זה המקום של הנשימה, שאדם נושם אוויר ופולט אוויר. אז מה זה קשור לנשמה שבמוח? למה היא נקראת בשם נשמה? ועוד הוא אומר, כל העניין הזה של נשימה הוא בבחינת אור חוזר. מה זה אור חוזר? יש אור שהוא אור עצמאי, ויש אור שהוא אור חוזר. למשל, השמש היא אור עצמאי, אבל הירח מאירה על ידי אור חוזר. היא מקבלת את האור מהשמש, והיא מאירה לעולם. הנשימה שהאדם נושם, אי אפשר לייחס את זה לנשמה. היא בדרגה מאוד גבוהה, הנשמה. וכל הנשימה זה שאדם מכניס אוויר ומוציא אוויר, זה בבחינת אור חוזר. זה לא שייך לנשמה שהיא במקום הרבה יותר גבוה מהמושג הזה. אז למה קוראים לה נשמה? וכאן הוא אומר חידוש עצום. אמנם העניין שנקראת בלשון נשימה, אין הכוונה בחינת נשימת האדם, אלא כביכול נשימת פיו יתברך שמו. כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר רב חיים וולוז'ין, תדע לך שהמילה נשמה היא לא על שם הנשימה שהאדם נושם. אלא, ודאי שהקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, לא שייך לדבר במושגים של נשימה כמו אצל בני אדם. אבל על דרך המשל, כדי לסבר את האוזן, מה זה ויפח באפיו נשמת חיים, שהקדוש ברוך הוא נפח, מה זה נפח? מן דנפח, מדילה נפח. מי שנפח, מי שלא הוא נפח. על דרך המשל, כמו שאדם לוקח בלון ונופח לתוכו, כמו שהוא מסביר בהמשך, כשמייצרים כלי זכוכית, נופחים לתוך הכלי זכוכית, כך בזמנם שלא היו מכונות, היו לוקחים את העיסה של הזכוכית, שהיא בוערת ורותחת, ועם צינורית כזו היו נופחים לתוכה, ונותנים את הצורה של הכלי זכוכית. זה ויפח באפיו נשמת חיים. בהתחלה ויצר השם אלוקים, ויצר זה לשון יצירה. בריאה זה יש מאין. יצירה יש מיש. החומר קיים ועושים בו צורה. אז לקח את האפר, ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה. בשלב השני ויפח באפיו נפח לתוכו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אז מה זה נפח? מסביר כך. וכבר המשילו רבותינו זיכרונם לברכה עניין השתלשלות הרוח חיים באדם לעשיית כלי זכוכית לעניין תחיית המתים. ואמרו קל וחומר מכלי זכוכית שעמלן ברוח בשר ודם וכו'. בשר ודם שברוחו של הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה, וכן הוא בשוחר טוב תהילים. הוא אומר קודם כל, תראה שהגמרה המשילה את העניין הזה של נשמת האדם כמו הרוח שנכנסת בכלי זכוכית. שם חז"ל דיברו על תחיית המתים. שקל וחומר מכלי זכוכית. אם כלי זכוכית שהתנפצו, יש כלי זכוכית שהוא טוב, משתמשים בו, נפל, נשבר, התפוצץ. אפשר לקחת אותו, להתיך אותו, וליצור ממנו מחדש כלי חדש. אז ודאי שהאדם, גם כן בתחיית המתים, לאחר שחזר לאפר, שוב יכול לחזור ולהיבנות ולהיות אדם חדש. אז את זה הוא הביא רק כדי לראות שחז"ל המשילו את נשמת האדם לעניין הזה של הנפיחה בכלי זכוכית. אבל הוא מרחיב את הדברים על פי הסוד מה העומק של הדברים. כי הנידון דומה לראיה. אומר, לא לחינם הביאו את העניין, כשאדם יגיד מה הקשר, זה כלי זכוכית, זה נשמה. הוא אומר, תדע לך שזה אותו דבר בדיוק. שכשנבחין בנשימת פי האומן בכלי הזכוכית בעת עשייתו, נמצא בו שלושה בחינות. כלומר, יש פה שלושה שלבים, שלושה מצבים לגבי הרוח, איפה היא נמצאת. יש את השלב הראשון, בחינה הראשונה, הוא כשנשימת ההבל הוא עדיין תוך פיו, קודם בואו לתוך חלל השפופרת החלולה. אין לקרותה אז אלא בשם נשימה. והבחינה השנית, כשנכנס ההבל הוא בא לתוך השפופרת ונמשכת כמו קו, אז נקרא רוח. והבחינה השלישית התחתונה, הוא כשיוצא הרוח מהשפופרת לתוך הזכוכית ומתפשטת בתוכה, עד שנעשית כלי כפי רצון המזגג. אז מחלי רוחו, ונקרא אז נפש, לשון שביטה ומנוחה. מחלי הכוונה מלשון כלא, שזה נסגר בתוכו. מה הוא אומר כאן?
אומר רב חיים וולוז'ין, כשאדם מייצר כלי זכוכית, לוקח קנה כזה ונופח לתוך העיסה הרותחת של הזכוכית, יש שלושה שלבים. שלב ראשון, שהרוח נמצא בתוכו, שאז זה בבחינת נשימה, שהוא נשם וזה נמצא בתוכו. עכשיו שהוא רוצה להוציא את האוויר, הוא לוקח את הקנה ונופח, האוויר יוצא מתוכו, זה כמו קו עכשיו שהוא נמצא בדרך לאיפה, כדי להיכנס לכלי זכוכית. איך נקרא עכשיו מה שיוצא לו מהגוף? זה נקרא בשם רוח. כשהיה בתוכו הוא נקרא בשם נשימה. עכשיו כשיוצא מתוכו הוא נקרא רוח. כשהוא נכנס לתוך העיסה של הזכוכית ונותן בו את הצורה שלו, מה הוא נקרא עכשיו? נפש. מה זה נפש? מלשון שבת וינפש. מה זה וינפש? סיים, נח. זה סיום המלאכה. אז כאשר הרוח נכנס לתוך הכלי זכוכית ונכלה בתוכו, שהוא עכשיו תמון בתוכו, הוא נקרא בשם נפש. על דרך המשל הוא אומר אותו הדבר בדיוק, גם כשהקדוש ברוך הוא יצר את האדם אפר מן האדמה, אז זה כמו העיסה הזאת של הזכוכית. אחר כך נפח בתוכו, ויפח באפיו נשמת חיים. את מה הוא נפח לתוכו? כביכול חלק ממה שנמצא בו עצמו. מן דנפח, מדילה נפח. שמזה גם נבין את גדולת האדם. לא שהאדם הוא בורא עולם, אבל על דרך המשל, כמו שהרוח נמצאת בתוך האדם, והיא יוצאת מתוכו ונכנסת אל תוך הכלי זכוכית, כך על דרך המשל, שהוא רק לסבר את האוזן, שוב, הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, אי אפשר לדבר על מושג חיצוני ממנו, שהוא כביכול הכניס לתוכו והוציא, רק במושגים של העולם הזה, על דרך המשל, נשמת האדם היא דומה לעניין הזה. אז הנה, עכשיו הוא מסביר, נראה בהמשך, איך הוא מחבר את המשל לנמשל. כן בדמיון זה, כך בדומה לזה, הוא עניין השלושה בחינות נפש, רוח, נשמה, שמושפעים כביכול מנשימת פיו יתברך שמו. שבחינת הנפש היא הבחינה התחתונה, שהיא כולה בתוך גוף האדם. ובחינת הרוח הוא בא דרך עירוי מלמעלה, שחלק וקצה העליון שלו קשור ונאחז למעלה בבחינה התחתונה של הנשמה. כלומר, הרוח, החלק העליון שלה, מחובר לחלק הכי נמוך של הנשמה. והחלק הנחות שלה, הוא משתלשלת ונכנסת גם בתוך גוף האדם. הוא מתקשרת שם בבחינה העליונה של הנפש, כלומר התחתית של הרוח, לאיפה הוא מתחברת? לחלק הגבוה של הנפש. זה על דרך הגלדים של הבצל. כמו שכתוב, עד יערה עלינו רוח ממרום. לכן זה נקרא לשון עירוי, כי הנשמה, הרוח יורדת, כמו עירוי של הקו שיורד, ומתחברת לנפש שלמטה. אשפוך את רוחי. כל זה לשון שפיכה, עירוי, שהוא מושפע באדם דרך שפיכה ועירוי, כנזכר לאל, וכמו שהתבהר עוד להלן, אם ירצה השם, עניין התקשרותם באורך. אמנם בחינת הנשמה, שזה הנושא עכשיו של הפרק, היא הנשימה עצמה, שפנימיות עצמותה מסתתרת בהיעלם, ומקורה ברוך כביכול בתוך נשימת פיו יתברך שמו, שאין עצמות מהותה נכנסת כלל בתוך גוף האדם, והאדם הראשון קודם החטא זכה לעצמותה, ובסיבת החטא נסתלקה מתוכו ונשארה רק חופפת עליו, לבד משה רבנו עליו השלום שזכה לעצמותה תוך גופו, ולכן נקרא איש האלוהים. זה דבר שהוא צריך להסביר אותו, נשאיר בלי נדר לשיעור הבא בעזרת השם.